מה קורה, קופיפים שלי? אני פה היום עם... היי! היי! מה קורה? מה המצב? איזה כיף להתארח בערוץ היוטיוב של קופיקו. אני יודע, זה כבוד גדול. כבוד גדול הוא לארח אותך בדירה שלי. לא הבאת לי אפילו מים לשתות, מה זה? אני על זה, סליחה. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? על אתגר הסוכריות, שמעת? אוי, לא. וופה! מכל הדברים בעולם זה מה שבחרת לעשות? בטח, אני עדיין מקווה למצוא כאן סוכריה בטעם בננה. אין את זה בתא... לא חשוב. אז החוקים הם בעצם פשוטים. אנחנו צריכים לפתוח את הקופסה הזאת, וכאן מחכים לנו מלא טעמים של סוכריות. וואי, וואי, וואי. עכשיו, מה הקטע? מה הקטע? כל צבע של סוכריה, יש לו שני טעמים. לוקחים את המחוגה, מסובבים אותה. אוקיי. והצבע שיוצא, הוא הצבע שאנחנו נצטרך לקחת ולאכול. אז תביא לי את המחוגה, אתה מסובב, קדימה. לא, רגע. כחול! כחול! כחול זה או מוכמניות או משחת שיניים. וואי, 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 משחת שיניים, וואי, וואי. אבל כבר צחצחתי שיניים הבוקר. אז זה אחד לך? כן. וזה אחד לי? אנחנו לוקחים בעוד 3, 2, 1. זה משחת שיניים. וואי, יצא לי מוכמניות! ניצחתי אותך. אני רוצה מים. אין מים, לא הבאת לי, אז אין. אנחנו מסובבים, סבב שני. כן. ויצא לנו, אוי לא, שנאת חיי. טוטי פרוטי או גרביים מסריחות? לא, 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 עדיין יש לי את הטעם של האוכל של הכלבים. נכון, אתה בכלל קוף. מה, נכון, איכסה. זה בשבילך. תודה, אתה תראה שאני אעמוד בזה. אז זה או גרביים או טוטי פרוטי. 2, 1. ו... היי, טוטי פרוטי, מה יצא לך? גם לי, טוטי פרוטי. מעולה, מעולה, איזה מזל שגם לי יצא. כזה טוטי, וואו, וואו, וואו. אוקיי, מה קרה? מה, לא, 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 לא היה, היה טעים מאוד, באמת. סוכריה על רמה, באמת, יצא לי גם לי טוטי פרוטי, מעולה. אתה לא הכנסת אותה לפה, נכון? לא, בטח, בטח שמה, בטח שהכנסתי אותה לפה, מה? סבב רביעי! או לימון או דשא, מה שרצית מההתחלה. לימון, אני רציתי מההתחלה לימון, אז בטוח יצא לימון עכשיו. או דשא. אז בבקשה, ירוק כמו העיניים שלך. אה... 3, 2, 1, ו... יצא לי לימון! וואי, וואי, איזה יופי, תביא לי תום, תביא לי תום. נתתי לך כבר אחד. אבל זה נפל לי, אני מצטער. כאילו הייתי בטוח אם זה יהיה לימון או דשא. בטח, מה זה, יש לי כבר כאבי בטן מרוב שחטתי את כולן. מה קרה לך? תראה, תראה איזה יופי. תראה כולם פה. אוקיי, אני מסתכל, כן. אבל תבדוק, אולי קיבלת שיחה. לא, אז אולי לך תביא לי מים? לא. לא, אז אולי, אולי קוראים לך בדלת? לא. לא, נראה לי שצלצלו, לא? אני לא חושב. אני בטוח ש... טוב, אתה בטוח שלא צלצלו? לא. טוב, אז... תעבור. אני חייב. קופיקו אכל דשא. אוי ואבוי, אוי ואבוי, אכלתי דשא. ככה, אתה יכול לראות את זה כאן. אוי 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 אוי. אתה מוכן לסבב האחרון? אני חייב. אתה חייב, אתה רוצה שנמשוך קצת זמן ונגיד להם שהם יכולים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון שיפעיל להם התראה? כן, זה רעיון מעולה, אולי עד אז יעבור לי הטעם המגעיל של הדשא. מצוין, אז זה בדיוק מה שעשינו עכשיו ובוא נמשיך. סבב חמישי. אוקיי. חמישי ואחרון. מה יצא? יצא לנו לבן, שזה אומר קוקוס. כן, קוקוס אני אוהב, יש לנו גם בחונטודה מלא קוקוס. מגבונים לחים. אוי לא, אני מקווה שיצא לנו קוקוס חונטוזי. קופיקו, סוכריה אחרונה, מוגשת אליך באהבה רבה. אחרונה אבל. אחרונה לגמרי. מה זה? מה? אחרונה? זה מלא אחרונות. זה או קוקוס או מלא דברים אחרים. 3, 2, 1, ו... אה, זה מגבון. תודה שהייתם איתי, ותודה לשחר סויקיס. איזה כיף להיות פה. נכון אתה נהנה? רואים על הפרצוף שלך שאתה נהנה. תלייקקו, תגיבו, ואל תשכחו לעקוף אחריי, פה בפעמון. להתראות קופיפים.